Thank you.
להרים את קצת המגדל שלה? כן. ומדי שאני כל פעם צמוד אליו. Thank you.
יש לנו כזה השקה לרוקיטה. והשקה אלבום. תודה. השקה אלבום הולך להיות בסוריך 25 למרץ. ובסקולה. יהיה כיף. Thank you.
מאיפה באת? את לא שייכת לאף מקום, לא לדרום, לא לצפון ולא למיטה שלך או שלה. שייכת לסתם, שייכת לדם. אולי זה ייתן לך איזשהו מושג למה את שייכת, שייכת בכלל. אין לך תשובה כי אין לך תשוקה, אין לך תשוקה כי אין לך סיבה. שייכת לסתם, שייכת לדם. Alone is hello with vitamin deficiency.
time circles in the time so slowly. Slowly, without a fish in the sea. אה, מה זה? אה?
Yeah.
השירה על הבמה. יש אחרון. Thank you.
Thank you.